היא נולדה בשם דינה אביב. בגיל 16 החליטה לשנות את שמה. היא גדלה בתל אביב לאימא עליזה, זמרת, ואבא מוצי, זמר ושחקן תיאטרון. מגיל 6 היא על במות. כנערה הייתה בלהקת צופי תל אביב. בצבא היא שירתה בלהקת חיל האוויר ולמדה טיפוף בבית ספר רימון, שם הכירה את בעלה. ברזומה שלה לעיתים גדולים ושיתופי פעולה עם זמרים מהשורה הראשונה, ביניהם עידן רייכל. אלבום הבכורה שלה הגיע למעמד אלבום זהב, ובשנת 2007 היא זכתה בפרס תגלית השנה של אקום. בשנים האחרונות היא במסע מיוחד של מוזיקה וחזרה בתשובה. ערב טוב, דין דין, מה נשמע? טוב, עדן היקרה. איזה כיף שבאת. איזה כיף שהזמנת. לא, פתח. כן. אז אני אומרת דין דין, אבל בעצם בגיל 16 החלטת פשוט לקום ולעשות מעשה ולשנות את השם. כן. איך זה קרה? רגע. אני רק שיניתי בתעודת הזהות. אני דין דין מיום, מגיל שלושה ימים. אוקיי. נולדתי דינה, עם ה... כל כך אהבת התינוקת הזאת, אומרת, זה דינה, זה לא דינה, זה משהו כזה מושמוש כזה, דין דין כזה. גדול. אז אני מאז דין דין. כן. אז היא הסכימה לחתום לך, כי צריך חתימה של הורים בגיל 16. בגיל 16 עדיין? בהחלט. אוקיי, חתמה. חתמה. לא, היא חתמה, כי אני למשל ששיניתי את השם, אז הייתי בת 17 וחצי, ובאתי לאמא שלי, אמרתי לה, בואי תחתמי לי שאני אוכל לשנות, היא אמרה לי לא. תהיי בגיל 18, שאני, אני נתתי לך שם, חיכיתי עד גיל 18. 18 ויום הייתי עם השם החדש. אבל אחזת בזה. אני חזרתי. אני חזרתי לדינה. בעצם היום אני דינה אביגייל, המכונה דין דין. כן? כן. רגע, בתעודת זהות שינית לא. אני בדרך לשם, אבל כן, אני כשאני מתפללת על ילדיי, הם יהודה עדן בן דינה אביגייל. וואו, לא, בסדר, כי ככה נולדת. שיניתי בבית הכנסת, זה מה שנחשב, לא? לא, כי נולדת ככה, אז... כן, גם התחברתי לדמות שנקראתי על שמה, שזאת סבתא דינה, עליה שלום, והיא אגב הייתה הסבתא היחידה של חיים כיסוי ראש. וואו. הייתה המון המון שנים, אמא שהייתה מחוברת אליה ממש בטירוף. סבתא מצד אמא. סבתא מצד אמא. וואו. אז התחברתי לדמות. בסוף אנחנו מתחילים את דמיות. אבל בואי נחזור רגע אחורה. מגיל 6 לקחת על אלבמות. כן. הופעת בלהקת נוער, להקה צבאית, סולנית, כאילו, באמת החיים שלך היו רצופים במות והופעות וזה, ואת מעידה על עצמך שאת ביישנית. איך את חיה עם כל זה? אפילו עכשיו, את יודעת, אני צריכה לעבוד על להיפתח. כלומר, יש משהו שעל במה, הוא מאוד נוח לי וטבעי לי. אני נולדתי על במה. כלומר, אני בין ההופעות נולדתי. כן. שמחת תורה, היה רעש בחוץ, כלומר, הקפות השניות, אמא שלי רצה לבית חולים וילדה אותי. כלומר, אני בתוך החפלות, כלומר, שימי אותי על במה באקשן, בום, אני נהיית רזה, אני נהיית יפה. חפלה, את לא. חפלה, את לא. שרתי לך שיר חפלה מהחיים, והסתכלת עליי, אבל לא ידעת מה הוא. כן, נכון. אבל, לא, אני נוח לי יותר על במה מאשר על החיים. כלומר, איך שאני מתחילה לשיר, אני מרגישה רזה, אני מרגישה יפה, אני מרגישה גבוהה. אני נהיית כאילו איזו דמות אחרת לגמרי, אני נכנסת אליה ואני אפה איתה. וזהו, אני שוחר. ופה בחיים אני... עם כל מה שזה. ברוך השם. איזה קטע. כן. את יודעת שאני פוגשת הרבה אנשים שהם על במות והם מופיעים והם בטלוויזיה, והם בעצם מאוד מאוד ביישנים. כן. שזה... אני חושבת שזה רגישים. אולי יותר רגישים. נכון. ואז כאילו, אתה כאילו... מפרשים את זה קצת. אנחנו... זה מתבטא, זה גם מתבטא, כי היא לוקח זמן. אינטראקציה היא משהו שלוקח לו זמן. להיפתח, נכון. להיפתח, כן. מעניין. כמו במוזיקה. נכון. כמו במוזיקה. הרבה יותר הקשבה. אני חושבת שמוזיקאי טוב זה מוזיקאי שמקשיב טוב. הוא המוזיקאי הטוב. אז הוא יודע להגיב בזמן, בהתאם, ברגישות. מדייק. זה מצחיק, כי הייתה תקופה שהייתה לי להקה. וניגענו בזה, ובאמת היו שם אנשים תותחים, היה שם פיטרות, והיה שם ג'אנגו, ובאמת אנשים, ורם שימוני על התופים, והיינו כזה זה. ואני כל פעם הרגשתי שהם כאלה מוכשרים ומעולים, ואני כאילו, מה אני עושה כאן? זה כאילו מה, ואת אומרת לי, כן, וזה הכל על להיכנס בזמן, ואני נזכרת שהם תמיד היו צריכים להגיד לי, כאילו, נאו! נאו! גדול. אז שאמרתי, תקשיבו, עזבו, את לא זמרת, שחררו אותי. כן, מצחיק. התחנות בחיים שלך, בקריירה המוזיקלית, מוזיקלית שלך, אם כאילו עברת מדבר לדבר, מישהו דחף אותך לשם, או שזה איזשהו, כי את ביישנית, וזה קשה לך, וזה... זה קרה.
קרה בעצמו. זה פשוט קרה. זה... קודם כל היה לי ברור שהלכת לעסוק במוזיקה, כי פשוט ניתנה לי המתנה הזאת מבורא עולם, אז אהבתי איתה והמשכתי איתה. אבל אז אתה נכנס לבית ספר, ונוצרת שם איזה להקת הררם, ופתאום רואים אותי מגיה, ולוקחים אותי ללהקה, ופתאום להקת שבע, ואז מוש קורא לי לפרויקט שלו, ואז שותה נבואה פתאום מצצים, כי הם בין הבמות. הכל קרה. ואז רייכל רואה אותי פתאום, ואימא שלי בכלל מכירה את עידן רייכל, ומזמינה אותו לנגן איתנו. בכלל את עידן אני מכירה, כי הוא היה נגן בלהקה של אימא שלי ושלי. היה לנו הרכב שנקרא עלי, דין עליזה ודין, דין עלי ודין. וככה בעצם אנחנו, אני מכירה את עידן רייכל. וואו. כן, הוא היה קלידן שלנו, בלהקה שלנו, והוא אומר לי, תשמעי, אני עושה איזה פרויקט, בואי, תשאירי איזה שיר. אמרתי לו, בוא, ננסה, ניסינו, זה חצי שעה הייתי אצלו, שרתי את השיר. למחרת זה נהיה להיט. מדהים. ככה, זה זרם, זה קרה. הכל פשוט קרה. כי... שמשהו צריך לקרות. כן, כי אני מעצמי... כי את ביישנית. כי אני ביישנית. זה צריך איזשהו מרפקים כזה בשביל לדחוף את עצמך, אבל... כנראה שהקדוש ברוך הוא ידע שאת לא תעשי את זה לבד, אז הוא עזר לך. כן, אבל גם בואי רגע נתבונן באמת. הדברים קרו לי בצורה מאוד... בגובה מאוד מסוים. כלומר, הממדים שהגעתי להם בתור... כלומר, ההכרה שהגעתי אליה וזה, היא הייתה, היא מאוד מסוימת. תלכי היום ברחוב, עדן המתוקה, תלכי היום ברחוב, זה כבר לא שם. כלומר, אני אלך היום ברחוב, אז זה כבר... כן, היא ביישנית. כן? את חושבת שזה בגלל שאת ביישנית? גם. וגם לקחתי פנימה, לקחתי הביתה. לקחתי צעד אחורה קצת. צריך זמן לחזור בתשובה. If you know what I mean. I know, בטח. צריך זמן, הייתי צריכה את הזמן הזה, הייתי צריכה לעכל את זה. אבל אם אני דווקא עוד לא נכנסת תחלת שובה, אנחנו עוד נגיע לזה, אבל דווקא מבחינת הקריירה שלך, היו לך רגעים כאילו שמצאת אצלך בסיטואציות שאמרת, לא, אני לא רוצה להיות כאן, דווקא מתוך המקום הרגיש הזה, דווקא מתוך המקום היותר ביישן הזה, שאמרת, לא, פה אני לא התכוונתי להגיע לכאן? אני לא זוכרת משהו כזה, אבל אני כן זוכרת רגעים שהיה לי מאוד מאוד קשה לעלות כשזה דין דין אביב על הבמה, ולא דין דין בפרויקט של עידן, ולא דין דין עם עלי דין עם אימא, ולא דין דין בתוך להקת גיא. כלומר, זה חתיכת אחריות. לקחת את דין דין לבמה, זאת אחריות אחרת מלהיות חלק ממשהו. ואני זוכרת הרבה פעמים, מה אני צריכה את כל הרעש הזה עליי? למה אני צריכה לקחת את כל האחריות הזאת עליי? זה אחריות של תדר, של אנרגיה, של כוח, של להיות שם 100% מהשנייה הראשונה עד השנייה האחרונה. אז למה באמת? אני הייתי אחרי הופעות בוכה הרבה. חכי, כשחזרתי בתשובה, נפל לי הסימון. הבנתי מה קרה. הבנתי שקיבלתי מתנה מבורא עולם, ושעליי האחריות לשאת אותה ולשתף אותה, את הבריות. ואני עולה איתו, אני לא עולה איתי יותר. זה היום, אבל איך לפני? אז אני איך היית עולה לפני? אז אני קצת סבלתי שם. זה פשוט כמו ש... בדיוק כמו שאני רוצה... זה הבכי, זה לסיים הופעה ולא להרגיש... כן. הרגשתי איזושהי ריקנות, ולא ידעתי איך למלא אותה. הרגשתי שזה לא מספיק המוזיקה, זה לא מספיק הכישרון. יש שם עוד משהו שאני לא מצאתי. אני לא מצאתי. דינה אביגל, המכונה דין-דין, לא מצאה. להעביר אותו ולשתף אותו. וכשהקדוש ברוך הוא הצטרף אליי, והסכמתי לצרף אותו לתוך הדבר הזה, הגדול הזה, שבחיים ובכלל, וגם במוזיקה, אז אני עולה איתו. תן לי מילים טובות, תן לי צלילים טובים, תן לנו כוח לנג, תן לנו ניגונים נכונים, זור לנו לשתף, להיות אחד עם הקהל. כל מיני דברים שהבנתי אותם מחדש. מדהים. כן. באמת, אם אני חושבת עלייך, על הבמה, מה שמאפיין את השירה שלך, זה בסדר, ברור, הקול המאוד ייחודי שלך והצבע שהוא שלך, אבל יש את הדבר הזה שאת שרה בלי מילים. כן. שזה כאילו, פשוט זה יוצא. כן. תמיד עשית את זה? גם בתור ילדה? קצת. הייתי עם הג'אז, הייתי מתערבבת. אבא שלי היה משמיע לי הרבה ג'אז, אוקיי? אז כל מיני... מה, צ'אט בייקר כזה? מנהטן טרנספר, בילי הולידיי. אוקיי. יש שם הרבה in between, כאילו יש הרבה אילתורים והרבה סולואים שהם יוצאים. אז הייתי מחכה אותם בתור ילדה. עכשיו, אימא שלי שרה בהמון המון המון שפות. היא שרה בפרסית, בטורקית, בבוכרית, בגרוזינית, במרוקאית. מה שאת רוצה.
היא הייתה שרה בזמנו בחתונות. ובתור ילדה הייתי מחכה אותה, והיו, בעצם הייתי מג'ברשת את המרוקאית, הייתי מג'ברשת את הפרסית, הייתי מג'ברשת את הטורקית. ופתאום כשהיה לי מקום לזה, אני זוכרת שזה קרה ממש בלהקת גאיה, אמרתי, קחי סולו. ומה סולו? בום, התחיל לצאת כל, כל הידע שנאגר שם, התחיל לצאת החוצה, אבל בלי מילים. איזה קטע. מדהים. הכל בצלילים וכל מיני עברות. מה הכוונה? שנרכשו. אבא רבמן, קאג'נקון, קאצ'קולה, חניורומן, זה בפרסית, אוקיי? אבל זה באמת מילים או... אוביר זמן לבנדה, אוקיי, זה בטורקית, אני יכולה לצלצל עכשיו, לנגן, אנחנו בטלוויזיה, אבל... למה לא? כן, אני לא יכולה. אבל את אומרת מילים באמת או שזה... כן, זה מילים באמת, אבל אני לא בטוחה שאני מדייקת בהם, אוקיי? אני מחכה, אוקיי? ואז אני צריכה... אבל זה, וזה נכנס לי לתוך האלתורים, זה נכנס לי לתוך ה... ובכלל אני מרגישה שצלילים מדברים את הנשמה הרבה יותר ממילים. מילים זה, אוקיי, מה שאתה אומר זה מה שזה. נכון. צליל הוא... יותר משהו פתוח. כן. טוב, אז תכף אנחנו נמשיך עם הפתיחות הזאת, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרות, תישארו איתנו. חזרתם אליי, אני עדיין כאן עם דין אביב. את בעצם גדלת בבית חילוני, רמת אביב, תל אביב, בלי שום זיקה לדעת, נכון? בית... אם הדליק הנרות שבת, כן. אם הדליק הנרות שבת זה הרבה. זה המון. זה המון, אני חושבתי כלום. גם אבא בא מבית חצי דתי. סבתא דתייה, סבא לא. אבל, שומרים, אבל שומר שבת, כלומר מכבד. היינו באים אליהם לפעמים בשבתות, היינו נשארים לישון שם. זאת אומרת, זה לא... הייתה זיקה. הייתה זיקה, כן. המסורתיות, המסורתיות של הספרדים כזה. כן, אני מכירה את זה גם. אשכנזים, אבל כן. אשכנזים. פולנים. נכון. אבא שלי פולני. אז כאילו, משהו שהם הביאו כזה בתור מסורת ולא מעבר. משהו שככה זה היה אצל אבא, כן. ככה זה היה אצל אבא. ואת בסוף עשית תהליך והלכת וחזרת בתשובה. זה... מה הייתה... מה גרם לך לחזור בתשובה? מה היה הטריגר? אני חושבת שאני פה בזכות בעלי. שבעלי הוא השורש. בעצם בעלי התחיל את התשובה שלו בזה שהוא מל את בננו הבכור. סליחה? כן, בדיוק. גם אני הגבתי באותה... מה הכוונה? באותה תקופה הוא עבד עם יהודה גלנץ. הוא מוזיקאי דתי. הוא ניגן איתו. לפני הברית, נולד לנו בן, לפני הברית הוא שאל אותו, אני צריך לעשות משהו. אני מרגיש שאני צריך לעשות משהו. מה אני צריך לעשות? הוא אומר לו, תטבול במקווה, תגיד 10 פרקי תהילים, תיקון הכללי. מצאנו איזה תנ"ך בבית, ישן מהתיכון, פתחנו פרק תהילים, ספר קטן בתוך הערובי הזה. סימנו, הוא יצא, חזר, הלך למקווה, חזר, אור, שמש. כן? המוהל, עכשיו, זאת הייתה ברית בבית, מצומצמת קטנה, המוהל, תימני, איש מבוגר, הגיע, ראה את האור של אלון, אומר לי, אני לא לוקח ממך את רשות המילה, אני, אתה מלד בנך. שאלתי לו, זה מסוכן? הוא אמר, לא, מסתבר שהמילה עצמה לא מסוכנת, רק ההכנה, אז, וכך היה. וואו. אלון מל את עדן. וואו, עדן? עדן, הוא נולד עדן. וואו, מדהים. מדהים. היום הוא יהודה עדן, אוקיי? אחרי זה הוא הלך לברר, למחרת הוא שאל, מה עשיתי? אמרנו לו, עשית ברית אברהם. מה זה ברית אברהם? וואו. הבירור הזה ממש הפך אותו. הוא הלך לברר מה הוא עשה. מדהים. הבירור הזה החזיר אותו בתשובה, הוא התחיל להיעלם לי בלילות. לומד תורה, על איזה גג של איזה חבר ביפו אצל אבי צרפתי. הם לומדים טניה, הוא הולך לתפילת נץ. חוזר בשבע בבוקר, עירני, פתאום קיבלתי בעל עירני, קם כל בוקר, מתפקד, אורות! אמרתי, יואו! וואו, ואז בנקודות האלה? חילום, אפס. אפס. אפס, ארבע שנים. ארבע שנים? הוא לבד? בין 3 ל-4 שנים, הוא די לבד, הוא נהיה שחור מהר מאוד. וואו. זה זקן ארוך לי עד ברכיים, ומעיל ארוך עד הנעליים, שחור. כאילו, אבל מה, שבת? מה, הוא שומר ועד שלום בי נוסעת? הוא שומר ואני בים. וואו. ממש. קשוח. והוא מה לחץ עלייך, ביקש, רצה? אז ליווה אותו איש יקר שאמר לו, אשתך יודעת ובקצב שלה ולא בקצב שלך, והכל תעשה את הצניע ותרגיע. והוא אמר לו כל מיני מילים כמו אישה יודעת ובינתה יתרה ואשת חיל, פתאום פרס לי את הטקסט של אשת חיל, וכל מיני דברים שפתאום הגיבו לי, אותתו לי, כמו אותות כאלה, כמו קודים כאלה, קידדו אותי כאילו של בעצם זאת תפיסת עולמי.
אישה יודעת, זה תפיסת עולמנו. בינתה יתרה, זאת תפיסת עולמנו. כלומר, הבנתי שהיהדות מבינה משהו שלא מדברים עליו. שלא מדברים עליו בצורה כל כך עמוקה. אוקיי? אמרתי, רגע, אבל זה נראה כאילו שזה הפוך. אוקיי, אז יש שם משהו, אני צריכה לברר מה זה. אבל עדיין הייתה התנגדות, וכשחיפשתי לעדן גן, לא מצאתי בהוד השרון, בתוך כל עשרות הגנים הנפלאים והירוקים שיש שם, ורק אצל הברסלביות הסכמתי להניח אותו. בן שנה וחצי, ילד שגדל עיקרון הרצף, מקדימה לאחורה, מקדימה לאחורה, מהגב לזה, להנקות. נשבר לך הגב מאז, לא ישב. כן, אבל לא מניחה אותו, הוא ישן איתי, צמוד אליי, עיקרון הרצף חל עליי, ועליו גם מסכן. אבל שנה וחצי, טוב, די, שחררי את הילד. פשוט היראת שמיים שראיתי בעיניים של הברסלביות, הרגישו לי כאילו יש שם מצלמה נסתרת שקוראים לה בורא עולם, ומסתכלת על מעשיהן כל הזמן. אמרתי, טוב, על הדבר הזה אני יכולה לסמוך. והנחתי את הילד שם, הדבר היחידי שהיא ביקשה ממני זה לבוא מחוסה, כלומר, לא עם גופייה, וזהו. ולאט לאט, כל יום, הייתי יושבת עם הגננת בסוף היום, ולאט לאט היא תפרה אותי אל תוך עולמה, ופשוט הוקסמתי. עד שיום אחד בבית הכנסת נתקלות העיניים שלי ב... השם שפתיי תפתח. ופי יגיד תהילתך, ואני מתחילה לזכור. כי אני מבינה למה אני שרה. פתאום הכל טק. התחבר לך. התחבר לי. וואו. התפילות שלכם שירה? לא, לא. לא, אני מדברת עם הקדוש ברוך הוא, אבל כשאני שרה אני מתפללת. מדהים. מדהים. אמרת שדווקא באמת סידור, ואולי בתפילות, ויש לך כל מיני חוסרים, ואתה מרגישה ש... נכון. מה, כי זה לא גרסה ינקותה כאילו, מתוך זה? כי מעולם, לא היה לי זמן. תחשבי שאני, בעצם עם הילד השני, אני התחלתי לשמור שבת, שזה היה אחרי 3.5 שנים, אוקיי? מעולם לא הלכתי לבית הכנסת, אני לא יודעת איך מתפללים, עד היום אני צריכה לעקוב אחרי מישהו. יום אחד עקבתי אחרי מישהי שחיתלה תינוק ונתקעתי איתה. משהו כזה מצחיק. אז לא היה לי זמן, אין לי מדרשה ברקע, אין לי... אז קצת, כן, הלכתי פה לשיעורי הלכות, פה לימוד ימימה, פה... אבל באמת, באמת, אין לי איזה גרסה עמוקה ויציבה. את מגדירה את עצמך כזרם מסוים? שייכת לזרם מסוים? אני איך שבא לי. אישה עושה רצון בעלה. רצון בעלה זה לעשות לו רצון ללמוד תורה, וזה, נכון. זה לא עכשיו... כן, אבל הוא לקח אותנו לברסלב. ברסלב. הוא לקח אותנו לברסלב. כי הוא התחיל טניה, זאת אומרת. הוא התחיל טניה, נכון, נסע לאומן, חזר עם כובע ונגמר הסיפור. הבנתי, הבנתי. לפני 6 שנים בעצם קרה התהליך החיצוני לפחות, תהליך פנימי זה משהו שקורה לאורך זמן, אבל התהליך החיצוני... כן. כיסוי ראש זה 6 שנים, נכון? כן. אבל עדיין המשכת להופיע עם כיסוי ראש. מלא מול קהלים מעורבים. מול קהל מעורב. קהל מעורב. נכון. קיבלת ביקורת, מה... מעט מאוד. עד שיום אחד קיבלתי איזושהי הערה דווקא מאדם דתי, כוריאוגרף, שנתן לי איזושהי נקודת מבט של סוג של תנועתיות שלי, ואמרתי, רגע, רגע, זה לא מתאים שאתה מסתכל עליי בצורה כזאת. כי הוא נתן לי סוג של ביקורת... תנועתית מאוד מסוימת, והרגשתי שאוקיי, אני מבינה שגברים מסתכלים בצורה מסוימת על אישה, ואולי זה פחות מתאים. אולי זה פחות מתאים לי. ופתאום טווח התנועה שלי הצטמצם מול קהל מעורב. כאילו היית עולה יותר אסופה. יותר אסופה, פחות משוחררת, כי פתאום משהו אמר לי היה מאוד חשוב שאני אבין משהו. כן. צריכה להבין דרכו משהו. ופשוט... ואז הצטרף לזה ש... איך אני שרה רק מול נשים, הצטרף לזה בפסח, שבא לי דיבר על נחשון בן עמינדב, שהוא קופץ למים. כלומר, זה הרי נראה הזוי להיכנס למים במצב הזה, במצב ה... אבל הוא הולך בדרך של השם, השם אמר, אני הולך, וכל כך התחברתי לזה. אמרתי, רגע, העיוורון הזה, על הלכת, הכניעה הזאת... בכל אחד מבעלי תשובה יש את נחשון עמינדב, אני מרגישה את זה. וואו. אבל... מאוד חזק בשבילי, היה לי רגע. וככה הפסקתי לשיר מול גברים. אמרתי, בלי נדר, לקחתי לי שנה להפסיק. שנה עד שהפסקתי מהרגע שהחלטתי שאני רוצה. הכל ציורך לאט. אני לוקחת דברים לאט, כדי שיישאר. בטח, שיבנה. שאני אפנים, שיבנה. שיהיה כלי. שיהיה כלי, בדיוק. אז תוך שנה, אני זוכרת עם עופר פורטוגלי, זה היה ההופעה האחרונה שעשיתי. אמרת זה?
אמרתי לו את זה, הוא ידע את זה, כן. אבל על הבמה אמרת את זה? כן, אמרנו את זה. אופר אמר את זה. אמרנו את זה. שיתפנו. בכית? לא. לא. לא, הייתי כבר שלמה. הכנתי את עצמי לזה שנה. מה את אומרת על זמרות דתיות שמופיעות בפני גברים? זה משהו שאת... אני חושבת שזה עניין מאוד אישי. אני כן חייבת להגיד, אני בוכה עדיין. כן? כן, לא בכיתי באותו זמן, אני בוכה. כן, אני בוכה על זה, כי כן יש שם איזשהו... כן, כן נפרדתי ממשהו. אנחנו כן נפרדות שם ממשהו. מה, את לא שולחת שירים לרדיו, את לא צמצמת את כל... אני יכולה לשיר בטלוויזיה. את לא יכולה לשיר בטלוויזיה? שום חברת תקליטים היום לא תעשיתי שום חוזה תקליטים. כלומר, הכל אני צריכה לעשות לבד. זאת אומרת, בעצם הלכת וסגרת את ברז הקריירה שלך? אני לא מאמינה בזה. אני לא מאמינה בדיבור הזה בכלל. אני מאמינה שאני הולכת בדרך של אמת, ויש השם בעולם. ואנחנו, כשאני אמות, תכתבו עליי, I did it my way. תכתבו, עמדה בניסיון. עמדה בניסיון, זה לא פשוט. אנחנו נראה, נראה איך זה... תראי, אני מופיעה. אני יודעת, רואה. את יודעת מה, מה זה אנחנו נראה? אנחנו רואים. אני מופיעה. כן, יש, הנה, יש שידורים. היום יש סוג כזה שנקרא טלוויזיה של נשים. בואי. כל הזום, דווקא הקורונה. דווקא הקורונה פתחה מין ערוץ נשי כזה. כן, הם שולחים לינקים ופותחות בעיקר, שולחים, מנסים, משתדלים לשלוח בעיקר לנשים. ויש מסלול, יש מסלול שמאפשר טלוויזיה רק לנשים. זה שינוי תפיסה. זה שינוי תפיסה. אבל אני חושבת שזה דבר נורא אישי. שאלת אותי מקודם, מה את חושבת על נשים ש... כן. אני חושבת שזה דבר מאוד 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 אישי. אני חושבת שבכלל יראת שמיים זה דבר אישי. נכון. ואינטימי, והוא קיים בין אישה לבעלה לבין בוראה. זה טריו כזה, ויש את הרב שמייעץ ועוזר, ברור. ויחד אנחנו משיגים את הדרך הנכונה לנו. אבל לא חסר לך העמידה הזאת על קהל שהוא... הרי מה את מחפשת? לשמח, להתחבר, להרים, להיות צינור? אני, כשאני מופיעה מול נשים, אני ציבור, אני צינור, ויש ציבור רחב וענק, ו... נכון. וואו, אש, נשים זה אש. כן. אש ותמרות השן. את עושה הרבה שיתופי פעולה עם הרבנית ימימה. נכון, והרבה שיתופי פעולה עם המון זמרות. מלא זמרות, מירי מסיקה ורוני דלומי ויובל דיין ושירי מיימון ולאה שבת. המון זמרות, זה... תענוג. מחזיר אותך כזה קצת כאילו לפעם או לא? את אומרת, מה פתאום? אני אביאה אותם לעולם שלי. קודם כל, גם וגם, זה נורא כיף לי שהן באות. הן גם ממש מחזקות אותנו. בדיוק הייתה לי שיחה על זה עם מירי, אמרתי לה, לא מבינה כמה חום בנוכחותך במקום הזה, את נותנת לבנות שצופות בך. כמה כוח את נותנת להן. כשאת באה ואת אומרת, אני חברה, אני ביחד, אני באחדות איתכן. וכלומר, יש שם עוד המון תתי מסרים שהנשים המופלאות האלה מעבירות דרך השיתופי פעולה האלה איתנו. כיף. אני לא מרגישה שחסר לי, עדן. לא חסר. לא, חסרים דברים אחרים בתוך זה. מה? התהילה, האגו. אגו, זהו, נכון. אגו, בואי נדבר על אגו, כן, פשוט, בואי נודה באמת. אגו. בסיאן, אבל להגיד אגו. נכון, נכון. כן. ויתרת עליו. נפרדנו. נפרדתם. נפרדנו, אמרנו... יפה, מדהים. אתה חבר ורע, אבל אתה גם יצר. ממש. כן. אז אם לא האמונה, איפה היית היום? לא יודעת. האמת, שואלים אותי את זה, אני לא יודעת. לא יודעת. אין לדעת. לא. מה הדבר שאת הכי מייחלת לו? וואו. אני חושבת לקום כל בוקר ולהרגיש טוב עם עצמי, שאני שלמה איך שאני, ולראות אותי בעין טובה, אותי ואת האהובים שלי, ובאמת, זה הכי הרבה. זאת העבודה היומיומית. נכון. כי זה עושה טוב, באמת. זה עושה טוב באמת. לא משנה מה אתה עושה. כף זכות. כף זכות. דין דין, תודה רבה, רבה. תודה לך. אף לי הזמן, נהניתי מאוד. תודה רבה. אני אהיה כאן גם מחר בתוכנית נוספת. ניפגש.